יאללה, אני הולך. יאללה, פעם. רמות השווים. יאללה, בהצלחה. תודה רבה. ביי. הכפר רמות השווים קיים 90 שנה, והיום יום חג. בית הכנסת הראשון ביישוב נחנך. אריק הגיע הישר מאיטליה לכבוד המאורע, אוסנת ואני עוברים על הליינאפ של הטקס, ותושבי רמות השווים מגיעים למקום בהמוניהם. הנה, מתחילים! להיות בחנוכת בית כנסת בארץ ישראל, במדינת ישראל, ברמות השווים ביום הולדתה ה-90! ואני תקווה שבשורת השלום היוצאת מכאן תגיע לכל פינה. השם משכן שלום כל כך מתאים למה שבסופו של יום רציתם שהמקום הזה ייצג. באמת מבנה יפה, מזמין, מואר, באמת אין לנו מילים, אומרים רק תודה רבה. המציאות לשיגעון, הכל חוזר אליי, שם במקום ממנו באתי את שלום. והמסע הזה כבד וקצת גדול עליי, אני צריך לגדול מזה ודי. אין קודש לכל אני חי. ישר כוח, ארנון ואריק הנפלאים. נעמי וקס, מוותיקות המתפללות בבית הכנסת. נכון, היה אירוע מרגש מאוד, וגם הנגנים היו כאן ברמה ממש פנטסטית. תודה רבה. תצאר אותי קצת יותר מרחוק. ארנון ואריק, אתם ניגנתם באמת, נתתם לנו אנרגיות. אוסנת זלדין, והיא המוח מאחורי כל הטקס הזה. היה ערב
מכבד, מחבק, נגע ללב כולם, וכן ירבו כאלה אירועים בכל מקום שרק אפשר. הערב היה לי מאוד מעניין, מקווה שגם לכם. אז נתראה שוב בפרקים הבאים של החיים בדרכים.